שלום לכולם, משה דיאלקטיק יזרעאלי נמצא פה, היום לא תראו את זיף פניי, I'm sorry, אבל אתם תראו את התרבות האמריקאית בהדרה. אני גר פה 34 שנים, והרבה הרבה דברים למדתי על אמריקאים, אבל יש הרבה די. דברים שמאוד מיוחדים להם. קודם כל, כמויות עצומות של אוכל. אמריקאים לא אוכלים, הם פשוט זוללים. אתם לא מבינים כמה כמויות של אוכל בן אדם אמריקאי אוכל. זה דבר ראשון. דבר שני, אמריקאים אוהבים את הטנדרים שלהם, את הפיקאפ טראק. אוקיי? Okay, ודבר נוסף, הם אוהבים את הרובים שלהם, אוקיי? Okay? אתה רוצה לקנות רובה בארצות הברית, אתה פשוט הולך וקונה. עובר איזה, איזה מבחן קצר של שתי דקות, מה שנקרא background check, וזהו, ונגמר הסיפור. אתה יכול לקנות M16 אם אתה רוצה, חצי מהשכנים שלהם יש להם רובים פה. anyway, לי אין. anyway, אחד הדברים שהסייברטראק הבטיח, הבטיחו כולנו בסייברטראק, שהיא הוצגה way back in 2019, זה שהחלון יהיה חסין כדורים והמרכב של הרכב, כלומר השלדה. Uh, the Exoskeleton, אוקיי? Okay? Uh, התברר uh, שהשמשה, השמשות מסביב הרכב הם מה שנקרא Shatter-Proof, כלומר, הם לא יתרסקו לחתיכות, אבל, הנה, uh, you know, אתה, uh, קליע יחדור אותם, זה בטוח, אבל הרכב עצמו, כמו שאתם רואים בסרטון הזה, הוא עמיד בפני... קליעים מסוג, מסוגים שונים של רובים, אוקיי? תשע מילימטר, אקדחים למיניהם, ביביגן, כל מיני... אם אתם אוהבים כלי נשק, אז אתם יכולים לפי הקוטר, לפי המהירות של הקליע, אתם יכולים לראות, יש כל כך הרבה סרטונים של... מה חודר טסלה סייברטרק ומה לא חודר טסלה סייברטרק, אוקיי? אז הנה פה פרנס, ון הולסהאזן, עם פטיש חמש קילו למרכב של הרכב, לא קורה שום דבר, אנחנו ננקה אותו והכל בסדר. עכשיו, למה אני מספר לכם את זה? קודם כל, אני יכולתי לעשות את הסרטון הזה שעה, אז צמצמתי לכם אותו לקצת יותר מעשר דקות. אתם רואים את הבחור, את, את, את שתי הבחורים האלה עם העלות בייסבול? לא רק שהאמריקאים אוהבים טנדרים, ברגע שאתה מבטיח להם משהו, הם אוהבים גם לנסות את זה, הנה התעקמה לו, המחבה תתעקם לו, זה מחבה ממתכת. לא רק שהם אוהבים לקנות רכבי טנדרים כאלה, הם אוהבים לנסות אותם. וזה רכב שהיום אם אתה קונה אותו, זה בין 100 ל-120 אלף דולר. אז זה לא פה איזה ניסיון, ניסוי מעבדה, או שחברת טסלה מראה לכם שאפשר לראות קליעים, יש לסרטון שלה שהיא מראה קליעים, אה, אוקיי? הנה הבחור הזה משחק סטנגה עם, עם הטסלה סייברדראק שלו. ותכף תראו שהוא שובר את ה... נדמה לי שהוא שבר את השימשה השמשה, לא את השמשה, את, את המראה הצדדית. הנה, שבר אותה. הם מנסים את זה על עצמם. אתה רק השקעת עכשיו 100-120 אלף דולר, ואתה מנסה לש... לראות שזה עובד באמת במשחקי ב... כדורגל, אחד נכנס לתוך חומה, תחכו עד הסוף, אני אראה לכם איזה קליפ קצר בסוף, של איזה בחור אחד, ג'רי ריג אבריטינג, אם אתם לא עוקבים אחרי הערוץ שלו, אני ממש ממליץ שתעקבו, הנה פרנס שובר את השימשה הצדדית עם כדור ברזל. אבל אתם אומרים, היא לא התרסקה, אוקיי? Okay? Shatter-Proof, היא לא התרסקה. בוא ניסה את זה כמובן עוד פעם, ושבר את השמשה השנייה. אז עכשיו זה נקרא Shatter Resistant, אוקיי? Okay? ככה טסלה קוראת לזה, Shatter Resistant. אז הנה בחור נחמד שנתפס על ידי מצלמות ה-CentriMode, מנסה לעשות שריטות על הסייבר טראק, אוקיי? Okay, והוא גם בודק שזה בסדר. וכמובן הוא נתפס, יש כל כך הרבה אהבלים באמריקה, אתם לא מבינים. הוא כמובן נתפס מיד לאחר כך, הנה הוא עולה על הרכב עצמו, הנה בחור שסדק את השימשה שלו, בכל מיני ניסיונות, אגרופים, חבטות, מוטות למיניהם, הם פשוט, אמריקאים זה עם אהבל לגמרי, פשוט עם אהבל לגמרי. הבחור הזה עלה על הרכב, רקד עליו, ולכן גם אה, נסרדו, אה, נזדקו השכוחיות. הנה מיסטר קאוואו, יש לו ערוץ ציוט עצום, קופץ כמו איזה ליצן של פורים, חג פורים שמח דרך אגב, ומנסה לראות אם באמת טסלה אומרת שהתא המטען האחורי יכול להחזיק מעמד של בן אדם במת, של 200 קילו. הנה על השמשה, זה הבחור הזה, זה הרכב שלו, קופץ ורוקט כמו איזה תרנגל, תווז על השמשה הקדמית. כן, חכו עד הסוף, אני מראה לכם משהו מגניב בסוף. Uh, הוא עושה את זה, נדמה לי, גם השמשה, uh, השמשה שלו uh, נזדקה. זה פשוט אובססיה של אנשים שאין uh, להם, פשוט I have no life, אין להם חיים. הם, הם עושים את זה והם קונים את זה. אבל לא רק זה, לא זאת אף זאת, הרבה מהם פשוט לקחו את זה למטווחים והתחילו לירות על זה כדורים, קליעים בכל מיני גדלים. בכל מיני גדלים, בכל מיני סוגים, וניסו לראות באמת, אם באמת הם קיבלו תמורה, וההבטחה של טסלה שזה באמת מה שזה, וניסו את זה על הרכיבים שלהם. לא שהם יגידו, אולי, אינו, you know, במקרה שזה יקרה, נקווה שזה יעזור. לא, אנחנו ננסה את זה בעצמנו, ונראה כמה תא מטע מטען, כמה אפשר להכניס בפנים דברים, כמה זה עמיד בפני מזג האוויר. תכף אני מראה לכם איזה מישהו שנסע בתוך גל של מים. פשוט אלה, אתם זוכרים את אלה שנסחפים בכביש 90 ליד ים המלח בשש שיטפונות? הנה מה שקרה לבחור הזה עם הקורוזיה, שלרכב של, שהוא נכנס, לא בשלולית, זה פשוט נחשול של מים, או הלך ל, לעשות ניסויים במה שנקרא רכב שטח, אבל פה שטח זה משהו אחר לגמרי, זה פשוט אנשים הזויים, שעושים דברים הזויים, ומנסים את הרכב ממש בשטח עצמו, בדבר, ב, ב, בתנאים... בתנאים של שדה קרב ממש, כאילו שהם קנו את הרכב הזה לצאת איתו לאיזושהי מלחמה, פשוט ככה, תרתי משמע, אז זה לא שתגיד הוא הלך לשטח ועשה קצת קמפינג, לא, הם צריכים להיכנס בערים ובכל מיני קניונים למיני עין, crazy stuff, פשוט קרנס, והנה הבחור הזה נכנס לתוך החומה של הולידיין. נדמה לי, נדמה לי זה בקליפורניה, אני ראיתי את הסרטון הזה, זה בית מנון בקליפורניה, הוא פשוט נכנס לתוך הרכב, cracked into hills, בברלי הוטל, זהו, ידעת שזה בקליפורניה, בברלי הוטל, הוא נכנס לתוך החומה עצמה, לראות באמת איך הרכב איך הרכב מתפקד בתנאים כאלה, האם הוא יצא מזה שלם, I'm crazy people, פשוט אנשים מטורפים, משוגעים, ללא תקנה. אז האובססיה הא, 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 של האמריקאים עם כלי רכב ועם רובים, זה פשוט אובססיה חולנית, פשוט אובססיה חולנית. תכף אני, כבר אנחנו מגיעים לניסוי הזה של הבחור שנכנס בתוך המים. עכשיו זה, אני לא אומר שאתה צריך לנסות לעשות את זה. אוקיי? 30 אינץ של מים. לא אומר שאתה צריך לנסות את זה, הוא אומר שאם חס וחלילה זה קורה, אתה מקווה שזה יעבוד. אבל לא, הם צריכים לנסות לראות אם באמת זה עובד. כמו שבן אדם רואה אה, שלט של צבע אתרי, והיא חייב לגוע לראות אם באמת שלט של צבע אתרי. עכשיו, טסלה מבטיחה את כל הדברים האלה. היא אומרת שהוא יכול לנסוע בשלולית, ויכול אפילו לשכשך במים, להיות רכב אמפיבי למעשה. אבל האמריקאים, במלוא טיפשותם כיא רבה היא, ממש... ינסו אה, לעשות את כל הניסויים האלה. הנה הבחור נכנס, זה לא שלולית, זה פשוט נחשול. תכף זה הופך, תכף תראו איזה, לאיזה עומק הוא נכנס, עד ה... ממש כמעט עד החלון, עד השמשה הקדמית. אוקיי, הנה הוא. פשוט שוחה במה, הוא יצא מזה. הוא פשוט יצא מזה. היה איזה, היו הרבה שיטפונות בקליפורניה, תראו מה זה, הוא ממש כנרת. הוא נכנס עד כמעט השמשה הקדמית. כל מיני דברים התפרקו לו, הייתה קורוזיה נדמה לי, ב, ב, כן, התא המטען האחורי לא נפתח, הוא פשוט לא נפתח שם איזה שהוא קצר חשמלי, אוקיי? הוא נפתח רק עם, ה, עם הטלפון, עם האפליקציה של הטלפון, לא עם הכפתור הפיזי ברכב. Again, אני, אני, I'm making the same point over again, אני פשוט אומר את אותו דבר, אבל זה מטורף, האנשים האלה דפוקים בשכל. הנה הוא, שימו לב. בתוך המים, בתוך השלולית. עכשיו, טסלה אומרת שיהיה איזה עדכון תוכנה שהרכב יוכל לשכשך ולחצות אגמון קטן, אוקיי? אני לא יודע, זה אגמון החולה קטן, אתם רואים את זה? זה אלה באמת שיטפונות אמיתיים שקרו. <אח> גם בגרירה, אוקיי, הרבה... אז זה לגיטימי יותר. הרבה אנשים עשו ניסויים של גרירה, הם טוענים שהוא יכול לגרור, נדמה לי, 11,000 פאונד, אוקיי? אני יודע, 5,000 קילו או משהו כזה. זה לפי התקינה של טסלה עצמה. אוקיי, okay, הנה, אם נשארתם עד עכשיו, כל הכבוד, תכף אני מראה לכם את מיסטר ג'רי ריג אבריטינג, שלקח את הסייבר טראק, תכף זה מגיע, לקח את הסייבר טראק למטווח עם כלי נשק מאקדח עד מאג. אני, אני לא צוחק עליכם, עד מאג. אני רק מראה לכם את הקטע האחרון שלו. הנה מיסטר ג'רי, אתם חייבים לראות, לצפות בערוץ שלו. זה, זה פשוט, הוא מגניב. והוא ירד. כל מיני סוגים של כדורים, אוקיי? כל מיני סוגים שלהם. אני לא חושב שאחד מהם חדר, וברגע שהוא הגדיל את הקוטר של הקליע ואת הגודל של הרובה, או מכונת ירייה, הכדורים התחילו לחדור. התחילו לחדור, לא כדס, עם טלסקופ לתוך הדלת הצדדית. זה הרכב שלו, זה לא איזה מישהו קנה את זה, ו... כלומר טסלה נתנה להם את זה לעשות איתו ניסויים, לא. עם הטלסקופ, עם הכל, יורה קליעים, like there is no tomorrow, אוקיי? Okay? like there is no tomorrow. אז so מה שאני אעשה עכשיו, חבר'ה, אני אשים את הסאונד של, ה... של הקטע הזה, right. ותוכלו לצפות במה שג'רי אומר עד סוף הסיבות. תודה שצפיתם. What's this side looking like? Hey, that's not bad. That's not bad. What do you think, Riley? Not bad at all. <laughs> I was expecting a little more, but that's not bad. Yeah, we might even just leave that. Have to see okay. if the window will roll down. Oh no, I forgot about the window. <laughs> there also seems to be a giant misconception that the windows of the Cybertruck are bulletproof, and they are most definitely not. The armor glass that was proposed during the initial launch never came to fruition, and the Cybertruck glass is most definitely yeah. not bulletproof in any way, shape, or form. It is far too thin for that. Yes, <laughs> that's awesome. Back up. And the truck is still in one piece. There's a few um, ventilation holes now, but overall, I am very satisfied with how bullet-resistant the Cybertruck is. It works on 9mm, 22, anything faster than that, and there's going to be a hole. But still, slowing down a bullet is still infinitely better than letting it pass through both sides of the vehicle. What do you think, Jacob? Think you can patch up this hole over here? That's not too bad. Is it as bad as you thought it was going to be? Oh, no, I mean depending on what you want to do about that. And we can just drop some weld bead in there. It's actually not as thick as it seems on the edges. Is it thinner on the middle of the panel? Feels like it. it butcher your finger. <laughs> yeah, that's so starred up in there. <laughs> Put it in too far, it can't come back in. <laughs> It's like a one of those Chinese finger traps. Nothing's loose in there. Like shaking around or anything. There's like a white plastic pulley wheel that we just barely missed. Oh no.